דבר הזה. יאללה. שלום! ספייק! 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 אבל אחול. נצלם שתי דקות. אפילו 100 שניות, יותר מ-60. Oh, we don't, they don't do right. Leo! And I burn it in the season. ועוד מעט רגע אני משיג ככה, אתה יודע לשחק, לא? אוקיי. רק תיזהר להפעיל אותו, למה הורדתי אותו מגן מסע. אין לו מגן מסע. ליאור! ליאור! בוא! בוא! כן! איזה יוטיוב, כמה מה יש לו? לא יודע. אין לי לא. בדיוק רואים דגים.